אפתור לך. בואי, בואי, בואי! אבי, תוכל! אני לא יודע עוד שלי, איפה הוא? הנה, בורחת, בורחת! עוד אחד, עוד אחד ברחוק, עוד אחד, רוצים את המגנים! הייתי. I'm on. אני רץ אליו. איי, איי! דים ווייד. גדול, גדול. I'll get it, hold still! אני יכול... הייתי סן... היי! 30, 30, 90. יש פה מישהו. רדו, רדו בחבילה. רדו, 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 רדו. מתחתנו. מתחתנו 6 מטר. קצת שמאל. הנה הוא! דים ווייד. איך אני אמור להרוג שאתם ככה רוצחים אותם? אני לא מבין. תן כבר, תן כבר. מנהרה, במנהרה! איתה מגנים. אה, זינו אותי עם שתיים שם! בבקשה שזה יהיה אחורה, בבקשה שזה יהיה אחורה, בבקשה, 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 בבקשה! לא! לא! תהיו מוכנים, תהיו מוכנים, אנחנו צריכים לצאת עם הגז. ודין גז מסך, רבותיי. חבר'ה, תהיה סבורדים! הם פה ממול, הנה! קאמון! הלא לא עולה! נו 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 נו! נו, נו, צריך לתפול. אה, ממול, ממול! אוי, אוי. אין למה, ממול. בוא, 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 שחק! לא, אני לא רואה אותם בגלל הגז, שבאת פה מישהו, הרוב אותי. אה, יורידו אותי. איזה צמצור. שניים עליך על יד. זה זמן ליד ג'ון וויק. אליעד, אליעד, אחד בית, אתה אחד על אחד. אליעד זה אחד על אחד. שקט, שקט, תודה. אה, כמה. איזה משחק. אגמון, אגמון, לא הרסת לי את התשע הריגות לחינם.